ארץ. איטליה. אורוגוואי. עיר. אור יהודה. אבן יהודה. שם משפחה שאתה לא יודע אם הוא אשכנזי או מזרחי. אהרוני. אביטל. דברים שלא עושים בדייט ראשון. ארוחה עסקית ביילו. אבירון. שיש אתה אומר לכולם שאתה שונא, אבל שיש אותו ברדיו, אתה שר אותו בקול רם. Everyone be my lover. You get it. Come on, Barbie, let's go, Barbie. זה לא בא', קאמן ברבי, לטס גו ברבי. חוף אהוב בכנרת, אמנון. איפה שהחור בגדר, בקיבוץ גנוסר. איך, אני ממש לא בטוח לגבי זה. אז תשלח בפקס לוועדת הערעורים. זה 10 נקודות. טוב, בוא נתקדם. אוקיי, דברים שיש אצל סבתא? אורז בקופסה של גלידה. אלצהיימר. אחי טיזרית בפרפר נחמד. איפי. עוזה. בחור שהיית שוקל לנשק אם אתה שיקור. אדם. אולף. איך? בלי לשון, אחד. ואתה לא יכול לנשק את אולף. למה? אם האווירה מתאימה ואולף בעניין? כי הוא לא אמיתי, זה בובה. אז מה אם הוא לא אמיתי? מה, אתה ממציא עכשיו חוקים? נו, באמת, אי אפשר לשחק ככה שאתה ממציא כל הזמן. אז אל תשחק, אתה לא יודע להפסיד בכבוד. ואתה רמאי. אני לא רמאי. אתה רמאי. אתה ילד. בסדר. איך תתמרמז עם איש השלג? אולף הוא אומר לי, נו, באמת, עזוב, נו. בסדר, לא צריך. לא צריך גם. לא צריך. אשכרה, תינוק. אמרתי שזה יהיה בלי לשון, אז מה עכשיו מתמזמז? לא משחק. אוקיי, אז אני אשחק לבד. לבס. סטופ.